טוב לכם, האם ישראל מעלה הילוך נגד מטרות איראניות בחירות? חיסול משמעותי לאור יום בלב דמשק. היעד לתקיפה הזאת מפקד כוח קודס האיראני בלבנון ובסוריה, שחוסל ליד בניין השגרירות האיראנית באחת השכונות הגדולות והיוקרתיות באזור הזה. שגריר איראן בסוריה מאיים לפני זמן קצר, טהרן תגיב בחריפות. מיד נצטרף להצהרת דובר צה"ל ברקע החיסול הזה. ואנחנו הערב עם כל העדכונים של הכתבים והפרשנים שלנו על החיסול האיראני הבכיר ביותר מתחילת המלחמה, וגם המסר לטהרן. פותחים עם פרטים חדשים שאתה מפרסם, רועי שרון, פרשננו לענייני צבא בעניין הזה. כן, קודם כל, האיראני הכי בכיר שחוסל בפער מאז תחילת המלחמה, ואפילו מאז חיסול קאסם סולימני, שהיה מפקד כוח קודס לפני 4 שנים, חוסל על ידי האמריקנים, צריך להגיד. אנחנו מדברים על מישהו שהוא כמו חבר בפורום מטכ"ל של משמרות המהפכה, צבר ניסיון מבצעי אדיר בשנים האחרונות, ניהל את כל העברות האמל"ח, התחמושת, הנשק, הכסף, מאיראן לסוריה ולבנון, וגם ניסה להחדיר הרבה אמל"ח לישראל. אנחנו רואים הרבה ניסיונות בחודשים האחרונים, איראנים, ניסיונות איראנים להכניס אמצעי לחימה לתוך שטח ישראל, גם ליהודה ושומרון וגם מגבול ישראל לבנון. והחיסול הזה מתבצע, בניגוד לטענה של האיראנים, לא בבניין השגרירות האיראנית בדמשק, אלא מבנה אחד ליד, שלפי גורמי מודיעין במערב הפך למבנה של תשתית טרור, מפקדה צבאית, שמשם הוא ניהל את כל האופרציה הזאת של העברות אמל"ח. ראינו, מיכל, בחודשים האחרונים שאיראן פורסת טרור בכל המזרח התיכון דרך שלוחים שלה, ושהדרך היחידה להכאיב לאיראנים זה לא דרך פגיעה בכל מיני מיליציות שיעות, אלא רק דרך פגיעה באיראנים. וזה בדיוק מה שראינו הערב, פגיעה באיראני, גנרל איראני בכיר. כן, וברקע החיסול הזה, רואי, הרמטכ"ל יחד עם פורום מטכ"ל מאשר היום תוכניות להמשך הלחימה בצפון. כן, הודעה שיוצאת ממש בדקות האחרונות, ובתוך כך, כמו שנהוג לומר, הרמטכ"ל בפיקוד צפון מאשר תוכניות אופרטיביות לאפשרות של מלחמה. ישראל כבר הרבה זמן סביב הסיפור הזה של אישור תוכניות למקרה של מלחמה כוללת לפעולה צבאית נרחבת בלבנון. כל השאלה היא האם נצליח להגיע להסכם מדיני שיחסוך את המלחמה הזאת, אבל במקרה שלא יהיה הסכם מדיני כזאת, הסכם מדיני כזה, ישראל בהחלט נערכת לאפשרות של מלחמה כוללת בלבנון. תודה רבה, רועי. אנחנו רוצים להישאר עם עוד פרטים חדשים על החיסול בדמשק, כאמור האישיות האיראנית הבכירה ביותר שחוסלה מתחילת המלחמה. ראש תחום העולם הערבי, רועי קייס, אתה מספר מי האיש הזה וכמה באמת משמעותי החיסול שלו גם לגבי המשך המלחמה. אנחנו יכולים ללמוד אולי עד כמה הוא משמעותי מהתגובות הנזעמות של איראן. שמענו את השגריר האיראני בסוריה אומר, אנחנו נגיב בחריפות, שר החוץ האיראני אומר, הברבריות של ישראל חצתה כל גבול. עכשיו, החיסול הזה הוא גם דרמטי מבחינת הדרג של אותו בכיר, אבל גם מבחינת המיקום. גם אם מדובר במפקדה צבאית של כוח קודס, עצם זה שישראל תוקפת לאור יום ליד השגרירות האיראנית בדמשק, זאת אמירה משמעותית. לגבי האיש עצמו, בן 63, שימש כאמור כמפקד כוח קודס בסוריה ובלבנון, אחראי בשנים האחרונות על הפעלות הכוח של איראן והשלוחות שלה בזירה הצפונית, לשעבר מפקד חיל האוויר והיבשה משמרות המהפכה, סייע למשטר אסד לדכא את ההתקוממות נגדו ב-2011, היה סוג של קצין המבצעים, וגם מקורב מאוד להנהגה של חיזבאללה. לא בכדי בשעה האחרונה יוצא תמונה שלו עם שלל פונקציונרים בציר הזה, כולל עימאד מורניה, ראש הזרוע הצבאית של חיזבאללה, שחוסל ב-2008 גם כן בדמשק, קאסם סולימני, מפקד כוח קודס איראני, ואפילו חסן נסראללה. ורק נגיד, יש שם עוד כמה פונקציונרים איראנים שחוסלו, כולל הסגן שלו, מוחמד חאג'י רחימי. חיסול משמעותי ביותר, הדרמטי ביותר מתחילת המלחמה, בוודאי. ספק. תודה רבה, רועי, ועם כל הפרטים על החיסול הדרמטי הזה בלב דמשק לאור יום, בדיווח של כתבנו הצבאי איתי בלומנטל. בתקיפה חריגה שמיוחסת לישראל בדמשק, הותקף אחר הצהריים המבנה הזה, עשרות מטרים בלבד מבניין שגרירות איראן בסוריה. خب تا الان حدوداً فکر میکنم بین 5 تا 7 نفر احتمالاً شهید شدن که هنوزم دارن بررسی میکنن. בתקיפה חוסל בכיר בכוח קודס של משמרות המהפכה, מוחמד רזה זהדי, שאחראי על כוח קודס האיראני בסוריה ובלבנון. יחד איתו נהרגו בתקיפה עוד כמה יועצים איראנים
ככל הנראה בזמן פגישה שהתקיימה במקום. חשף الاحتلال الاسرائيلي موقعا حيويا وسط العاصمه دمشق منطقه اسراد المزه هذا البناء المدني الذي يعني تم تدميره بشكل كامل هو بناء محاذي للسفاره الايرانيه كما تظهر في الصوره يعني الدمار كبير جدا في المكان. יעד התקיפה בדמשק הוא בניין הקונסוליה האיראנית, מתחם שמשמש למגורי שגריר איראן בסוריה חוסיין אכברי, שלא נפגע בתקיפה, לא הרחק משם נמצאות שגרירויות של מדינות נוספות. לא יוג'ד אי חס בשרי לדה הזה القيادة الصهيونية. هذا عمل إرهابي شنيع أدى إلى مقتل عدد من الأبرياء. התקיפה החריגה הזו לאור יום התרחשה ליד אוטוסטרדת אלמזה, סמוך לאחד הכבישים הראשיים בדמשק. למרות שישראל לא קיבלה אחריות רשמית על התקיפה, נראה שמישהו רצה להעביר מסר לאיראן, העומדת מאחורי הציר השיעי וחיזבאללה, שפועלים נגד ישראל, ואף מספקת לו אמצעי לחימה שמשמשים למלחמה בגבול הצפון, בסוריה, לבנון, תימן ועיראק.